בסוף. אבל בואי, אולי לא צריכים לפסות את הדעת. ניסנו לבני ישראל, סוף לכם ולא בני ישראל, כשזה מגיע לשמיכה, להישען על הבהמה, נשים לא עושות את זה. זה בשביל לא שמסור לך יסקושוס, רבוי זי, שיהיה לכם הגות, תשבוב, ושנראה את משיח תקינו במהיר בימינו, אמן. מעשים אבל זה אנחנו עוזרים למטה בדף פי בייז on the base. בואו נזכיר לכם את הסוגיה הגשמק זה אכן זה שחט את האמא מספר אחד ואחר כך הוא שחט את הנכדה מספר 2 ואחר כך הוא שחט את הבת של האמא שזאת האמא של הבת ביתו היא המקשרת ביניהם. ברגע ששוחטים מספר 3 אז נעשה כאן איסור של אמא ובת, וגם נעשה איסור של בת ובת ביתה. אמרנו שלפי סומכוס עוברים על שתי לבים, מקבלים שתי מרקס. הגמור שאלה, האם תמיד בכל הש"ס הוא סובר את זה גם בחילב, ואז הבאנו, ככה איזה 15 שבועות מלמטה, שבחד אוכל זית של גיד הנושם מצד ימין וזית גיד הנושם מצד שמאל. שרבי יהודה אומר שבעצם חייבים רק על צד ימין, כפי שנראה עוד מעט. הוא רק מקבל 40 מלכיס. והגמור הוא שואל את זה, הרי זה הסרה הסופר. כשהעדים אומרים, אל תאכל, הם לא יודעים מאיפה הוא יאכל. אולי יאכל מצד שמאל, אולי יאכל מצד ימין. והם לא יודעים מה הוא יאכל בדיוק, אז זה התראה מספק. אז הגמרא אומרת שיש, זה מה שככה נשאר בסוף. שבידה אומר, וניכנס יותר לעשרה הסופק היום. אולי זה הולך לפי רבי יהודה שאומר, עשרה הסופק זה בסדר. בסעניו, לא יסיר ממנו עד בויקר. בתור בפסח כתוב, שורה האחרונה בבית זמותת. אסור להשאיר את הקורם פסח עד הבוקר. לא יסר ממנו עד בוקר ויש לשרוף. מה עושים? כן השאירו? שורפים את זה. ובזה, זה לא עניתי לעשה, זה בעצם פתרון לבעיה. אם השארת בשר עד הבוקר מהקורם פסח, אז מה אתה עושה? אתה שורף את זה. בא הכוס וליטין, תפתגים לעבודה, בא הכוס וליטין, עשי, אחר לא יסעס. לא מקבלים על כספה. יש כאן פתרון. לא אמר שלא יגמרנו על דבר רביעו. עכשיו, מה הבעיה? שבלא יסער זה עשרה הסופי. תקשיבו לנו. זה קצת מעניין להבין את זה. מתי אתה עובר על הנויסר? אתה עובר בסוף הלילה. כשנשאר בשר בסוף הלילה. עכשיו, באים פעילים, בתחילת הלילה, ואומרים לך, תזהר, אל תשאיר. זה לא נחשב עשרה. למה? כי אולי הוא משכח. אתה חייב להתוות ממש צמוד למייסר. אתה לא יודע שהוא יעשה מייסר עכשיו. זה 12.
זה בלילה. עדיין לא עבר, ב1 בבוקר הוא עדיין לא עבר, ב2 בבוקר הוא עדיין לא עבר, הוא רק עובר בנצח חמה כשיוצא השמש. זה מתחיל לפני זה, אלא מה? אז תגיד, אולי הם יתרו ממש דקה לפני הנץ. או, הוא יגיד, לא היה לי מספיק זמן. אז כל פעם שמתנים, זה לא התראה טובה, זה לא הסופר. ואף בגין רבי יהודה אומר שחייבים, רואים שבעשרה הסופק רבי יהודה כן מחייב. יש שיטה שאומרת ברבי יהודה שחייבים, יש שיטה שאומרת, תלמידים של רבי יהודה אחרים אומרים, שאומר שעשרה הסופק לא לוקחים. והקבועים לא ימנע השם זה לא נכון. אלא משום נהר נילב שם במייסר. הסיבה שלא מקבלים מלכס זה בגלל שזה לאו שם מייסר. הוא לא אכל. תמיד מקבלים מלכס על זה שהוא אוכל נבינה. גם שבע טייס, הוא לא עושה כלום, הוא לא אוכל. אתה לא יכול לתת לו מלכס על זה שהוא לא אוכל. לאו שם במייסר, וכן לא תושמה. אוכל שני גידים ושתי ימפייפוס ושתי בהימויס, אז כאן מוכח שיטת רבי יהודה, שמה? שהוא אומר שגיד הנושר הכחול, זה גיד הנושר, אז הגיד הנושר שרבי יהודה סובר שזה רק מצד ימין, אז אם הוא אכל שתי בהמות מצד ימין, אז אתה גם אומר הוא מקבל 80. אוכל שני גידים ושתי ירחים, שתי בהמות, שתי בהמות שונים. בכל ירח יש גידנו שבכל ימין, אז סויביק 8. רבי יהודה אומר, אם סויביק אל 40, הוא רק מקבל 40. למה? איך ידומי, מה המקרה? הנה זה אחר זה, עם שני הסרויס, אם הוא קיבל שתי התרועות משמעית, רגע, הוא יכול להראות לכם את הסרטון. לא ייסע. זה מפלצת? ויש דרך לחבר על זה, על ידי ששרפים, זה נהיה מלאך לבן. אז אומרת הגמור, מה קרה כאן? אם היה כאן שתי הסרויס, אז למה שרבי יהודה יגיד שהוא רק קרב אחד? מתי רבי יהודה אומר רבו עם סולוי? אלא פשוט הוא עשה אחת סורכות הסרויס. אז יש כאן שיטה שאומרת שהיה התראה אחת, וזה הוא אוכל גיד הנושר של פעימה הראשון, וגיד הנושר של פעימה השנייה, הוא חייב ברגע אחד. מה טענו? מה טענו כמה? ומי סובר שזה חייבים פעמיים, אילי מרבונו דקלי על ידי סוברס רבונו של המשתה שלנו מבואי סוברס בנוי. המקרה הזה ששחטו 3 בהמות שרבונו אומרים רק חייבים אחד, וסוברס חייבים פעמיים, ומהאוסם זה הסברה שראינו איזה פעמיים כבר, מה האוסם בגיבו מוחלוקים, בת לרבונו, זה 3 בהמות, גופים חלקים, ואף בגין רבונו אומרים שחייבים רק פעם אחת, לא יכולים כל שכם, כאן שזה דבר שהוא לא חי, זה גיד הנושר, ובגיד הנושר אין גופים מחולקים, אז ודאי שרבונו יסברו שרק חייבים אחד. אבל לא סומוסים, או שיטת סומכוס, אז כאן אנחנו רואים שסומכוס עובר בכל הש"ס, גם איפה שאין גופים מחולקים, זה לא דווקא באויסד הספלוי שיש גופים מחולקים, גם במקרה של גיד הנושר, שזה לא דבר חי, זה לא גוף מחולק, יזכור שחייבים אחד או שתיים, אתה חייב שתי מלכוס. אבל לגמרי זה לא היה, לא יהיה למזרח, אז לא, מדובר כאן שנופל אחד אחרי השני. וזה גם מסמכה מדבר יהודה, ולמה רבי יהודה סובר שכם חייבים אחד, אם זה אחד אחרי השני והיה שתי התראות, אז למה שלא יהיה פעם? גוי דלס בגזייץ, אין כאן גזייץ, ומה כן? הוא אוכל את כל הגיד הנושר. כמו שאם בן אדם אוכל נמלה ואין גזייץ, הוא חייב? ודאי, למה? זה בריא בבנייה הזאת, אתה אוכל את כל הנמלה, אתה חייב?
אז גם כאן אתה אוכל את כל הגידל שהייתי חושב שאתה חייב, ועוד איזה בגזיים, אני יכול לבוא בגזיים. חייב. רואים עד שיהיה בויטי זיים. לא, זה לא מספיק לאכול את הבריאה, צריכים לאכול כזיים. גוואלדיק, עוברים לסוגיה חדשה. הרבה פרוקים בשונו, זה לא ממש סוגיה חדשה, אבל עניין חדש, משנה חדשה. פה אנחנו עדיין עושים בפרק אויסובס בנוי, שאסור לשחוט אמא והבן באותו יום. בהרבה פרוקים בשונו, המויכה בהם על החברים צום ולא הגיע. יש ימים בשנה שאוכלים המון בשר. בהרבה פרוקים בשונו, המויכה בהם על החברים צום ולא הגיע. עכשיו מה שקורה זה שאם אתה קנית את האמא בערב חג, אז אני יודע שמי שקונה את הבן גם ירצה לשחוט באותו יום. הוא לא קונה את זה היום כדי לשחוט אחרי יום טוב, הוא קונה את זה ליום טוב. אז אתה מחויב, יש לך כאן חיוב, אתה בתור המוכר חייב להודיע לו. אמרו בהם הרב יוצר להודיע, אם מכרתי לשחוט, שתדע לך שהיום אסור לך לשחוט את הבן, כי אני מכרתי את האמא לפני 10 דקות. פתאום מכרתי לשחוט. אז אם ננחש, לא כל כך ננחש את 4 ימים. ערב יום טוב האחרון של חג. לא כתוב כאן ערב סוכס, כתוב כאן היום האחרון של חג הסוכס, שזה שמיני עצרת, שהחידוש כאן זה חג בפני עצמו, ויש מצווה גדולה לאכול בשר, ביום הראשון של סוכס. אז זה שונה מהטויסוס, והטויסוס אומרים כאן, ועוד לא יחושב אוכל ערב יום טוב ראשון של חג, אוי מרבנו כאן. משום לכולי אבו תחילי בסוכי ולולות. אנשים לא שוחטים אז. הוא אומר, תגיד, המשנה, ואילו אין ערב יום טוב האחרון של חג, וערב יום טוב ראשון של פסח, וערב עצרס, וערב שבועס, וערב ראש השונה. אז זה 4. וכדי רבי יצחק גלילי, ערב יום הכיפורים, בגולים, גם ערב יום כיפור שאוכלים הרבה, בטויסס גם מביאים, אבל כתוב כאן בטויסס, ואוי רבינו תם, ובשער יום טוב שוחטם באמוס, לא יהיו אוכל, אבל בשר עוף ודגים. לא יאכלו בשר של בהמה. לכן המשנה לא מביאה את ה... הרי יש לנו מצווה לאכול בערב יום כיפור. למה רק בגלים? כי בגליל לא יאכלו בשר, אנחנו לא אוכלים בשר. זאת, המשנה אומר רבי יהודה עם עושה בזמן שאין לו רווח. מתי הוא צריך להודיע שמכרתי את האמא לזה שהוא מכר את הבן, שלא היה לראשון זמן לשחוט את זה. ויש לי רווח, בוא נגיד שהוא קנה את זה אתמול, אין צריך להודיע, לא צריכים להודיע. הוא אומר לרבי דבי מויכה ישראל לחוסר וסבס חתכה לו שצריך להודיע. יש 2 משפחות, הם עושים שמחה אחת. החתן קונה את האמא, והכלה קונה את הקטנצ'יק, צריכים להודיע לשניהם, לא צריכים להודיע לשני. ידוע ששניהם שולחים ביום מאחור. ודאי, זה חתן וכלה, הם רוצים את זה לאותו מסיבה, לאותו חסנה. והרבה פרוקים אלו משחיתים זאתם 4 כאוכל. ב4 ימים האלה, בן אדם משתתף, פעם היו, כל אחד, גם מדבר על זה כמה פעמים, כל אחד נותן קצת כסף ומיומה, זה לא שכמו היום, אתה בא, חנות, אתה קונה קילו בשר. עכשיו היה לך בהמה ענקית, ששווה $2,000, עכשיו השוחט, אתה רוצה לשחוט את זה, כן, הוא יודע שיש לו חוב. כל אחד, זה אומר, אני רוצה $100, זה אומר, אני רוצה 50. בוא נגיד הראשון שנתן את הכסף, כמו עכשיו אני נזכר במשהו, דוגמה. בוא נגיד שאחד עושה פרויקט גדול של בניינים, קרא לי איזה מישהו, אני לא אגיד את השם שלו, חושב מפורסם, עושה פרויקט עכשיו ענק של 2,000 דירות. עכשיו הוא חשב שימכור את 2,000 דירות ביום יומיים. בסוף הוא רק מכר 40 דירות. עכשיו מה הוא עושה? אנשים נתנו כסף. גם כאן, אנשים נתנו כסף לשול, הוא לא יצליח את זה. הוא מכר 3 קילו. אפשר להכריח אותו לשחוט את השול. משחיתים לסעתו בקורחו, הם מכריחים אותו, אפילו שול שובר 1,000 דינורים, ואין לו לוקח 1,000 דינור. אפילו שהאור רק תשתתף בדינה אחת, זה 1 חלקי 1,000 מכל הבהמה. כל בנו יוצא לשחוט, לפי רב המייס, ואם הבהמה מתה, מייס לה לוקח, וכיוון שאני יכול להכריח אותו. זאת אומרת שהקונה יש לו חלק שותפות בבהמה, אז אם מת הבהמה, הוא מפסיד את כל הכסף שלו. אבל שער עם איזה שונו, אין הוא יקרה, אתה לא יכול להכריח אותו, שער שלה, לפי רב המייס, מייס לה לא יקרה, ואם אפשר להכריח, אז אין לו שותפות הפרטית. וההפסד למוכר. אומר הגמרא אותנו, אם לא יודיעו, אוי לך ושוחט ואינו נמנע. אם
המוכר לא הודיע שהוא מכר את האמא, אז זה שקנה את הבן, הולך ושוחט, הוא לא צריך לדאוג, יש כאן ספייקר, מה פתאום, אולי אין אמא, אולי הוא כבר שחט את זה, אז לא צריכים לדאוג. אומר רבי יהודה מוסאי, לא מדי מסלן סועים, מחוז וסחס לקהלו, מה נקודה כאן, בכל הסיפור הזה, שהוא מכר בהמה אחת לחתן ובהמה אחת לכלה, מי זה להביך את המשהו? והרבה הפרוטים האלו, הוא שואל את הגמור בולי מושך, הקונה לא עשה משיך, ואנחנו יודעים שכסף קונה מן התוירו, אבל חכם אמרו שצריכים לעשות משיכה, ואם אתה לא עושה משיכה, לא קנית, אז איך קנית את השור, זה שקנית קילו אחד של בשר, לא עשית משיכה על השור. אומר רב, כשמושך, נכון, אתה צודק, אבל כאן מדובר שהוא כן עשה משיכה. עכשיו, הגמור ירחי בספר, המשך בצשון האלוקי, לפיכך, אמייס מיסלם מויכו. ואמר שהוא שם משיכה, אז הוא כן שותף כאן. אמר משמור ברב יצחק, לא ילהם שלא ילהם שח, הוא לא עשה משיכה, הוא גדול שזיק לו ידיעה. כאן יש נקודה מאוד מעניינת, שקשה קצת להבין. בן אדם שלישי עשה כאן קניין בשביל הקונה. וידוע, זוכן לאדם שלא בפונו. אף אחד לא שאל אותו, הוא בא, עשה קניין. עכשיו, הרבה פרוטים האלה זכות של זוכן לאדם שלא בפונו. אם זה זכות, הוא באמת צריך את הבשר שהוא יונטר, אז הוא עשה לו טובה בזה שהוא עשה קניין. אומר רבי יהודה מרבות, והתוירו מויס קוינוס. ומה טעם אומרו משיך קוינוס? לא. אומרת הגמור, נכון, אתה צודק, בדרך כלל כל השנה רק משיכה. אבל כאן חכם אמרו, גם כסף יעבוד. למה? ומטעם אמרו משיך קוינוס, זה שמגיע לו עם כסף יותר בעלייה. בעצם מן התוירו הכסף קוינוס. רק חכם גזרו שלא למה הדבר מפורסם. כי אם אתה לא משכת, זאת אומרת, אתה השארת את זה אצל המוכר, אז לא יהיה אכפת לו. יהיה איזה דקה, איזה סליחה, הוא בג'רמה שלו, הוא לא במיטה, הוא יושב במיטה, שישרף. קיבלת על זה את כל הכסף. לא רצו שזה יקרה. הם אמרו, לא, תעשה משיכה, אתה עושה משיכה, תביא את זה הביתה אצלך. אבל בערב יונטר, אמרו, בואו נחזור למה שהדוירייס אומר. הדוירייס אומר שגם כסף קונה, אז כאן, על ידי זה שנתת את הכסף, אז הצלחת. זה נדבר על העלייה. רגילה שמשיך את קוינו. אז לכן אמרו שרק משיך את קוינו ולא מויס, שלא יישב ויקרא עיתון באמצע שיש שריפה. בוא, אומרת המשנה, יואים איכות סוי וסבנוי, אסור לשחוט אותו, אמא ובן או אבא ובת באותו יום. מתי מתחיל היום ומתי נגמר היום? זה 24 שעות. כמו בשבס, מתי נכנס שבת? בלילה. מתי עבר מצווה? בלילה, בערב. זה הולך מהערב עד הערב. אז גם בויסי וסבנוי, היום הולך אז זהו דור השלושים, זוהי מועדם הבנאי סברי שסיום, נכון? הנה כתוב, ויהי ערב, ויהי בוקר יום נכון, ושם הערב מגיע לפני היום,
נאמר באיזה בזבנו יום אחד. מה היום אחד אומר במאי זה בראשס, היום הולך אחר הלילה, רואים בפסוק מפורש, בוקר מגיע אחרי הלילה, אז יום אחד, אומר באיזה בזבנו, היום הולך אחר הלילה, אנחנו לומדים, זה כמו גזיר שבת. לומדים במאי זה בראשס, שהיום מתחיל בלילה. כל הרבנן זו דורש שם בן זומר לפי שכל העניין כולו יהינו מדבר עם קודשם. הרי אוי זה בזבנו, כל העניין הם מדבר עם קודשם. ובקודשם לילה הולך אחר היום. איך אנחנו יודעים שבקודשם זה הולך לפי היום, הלילה זה השני, היום אפילו, בסדר זה לחתור לשלמה ביום קורבן יוחד, ויניח ממנו עד בוקר. יותר לאכול את זה מהבוקר עד הבוקר, לא מהערב עד הערב, מהבוקר, אומר זה מתחיל ביום. אז הייתי חושב, גם באיזה וסגנו, זה מתחיל ביום. יוחד על זה כן, גם כאן יום אחד. יום אחד. היום אחד אומר מה הסברים של היום הולך ככה עליו. ועד יום אחד אומר באיזה וסגנו, היום הולך ככה עליו, לא דף, בגימל עומד באיזה. רבי יום אחד, אפשר גם ללמוד מהפסוק, יום אחד, יום המיוחד. יום מיוחד, שמה הכל גוף. וכאן אומרים, חודם לשון, אומרים באים לחבר, שצריכים להודיע ביום המיוחד הזה, שזה ערב יונטר, ערב שמיעת צרס, ערב ראש השנה, צריכים להודיע שמכרתי את האמא על מישהו אחר, אל תשחק את הבן. עד אין הלוך איזה בזמנו, כיסוי האדם לא יהיה באורץ ובחוץ לאורץ, בוא נראה את הסרטון המוכר של וייספיש, צריכים לשים חול על הרצפה, שמים את הדם על החול, גם היום, בזמננו ששופטים תרנגולים, כן, אתה מכיר? עושים את זה? כמה שטוב? גודו, שוקר. אומרת המשנה, כיסוי אדם לא יהיה בארץ ובחוץ לארץ, זה גם בחוץ לארץ צריכים קצת דם בפני הבית ושלא בפני הבית. בוא נראה את הפסוק שנייה. ואיש מבני ישראל מנהגים על גב סור שלא צאית חיה או יוי, לא באים או פק חיה ואוי, אשר יאכל זה צריך להיות ראוי לאכילה, ושם יסדומו וכיסוהו באוכל, בפני הבית ושני בפני הבית, גם אחרי חורבן הבית, ממש, ילד יוי בו, וואו, ויסע מקדוש, זה בפני הבית. בחולין, אבל לא במוקדושים, זה רק בחולין, אבל לא בקורבנות, ולא בחיי ובאויב, רק בחייו, באוף, במזומן, ובשאינו מזומון, אם זה עכשיו אצלך בבית, או למשל צבי, אתה אין לך צבי, אף אחד לא מגדל צבי, אתה הולך וצד אותו, זה לא מזומן, אתה גם חייב בו. את החלק הזה של המשנה היה לנו עכשיו ממש לאחרונה, ולא בקוי או בקבי, בפני שהוא סופר, גם בקבי. מה זה קבי? קבי זה שהאבא הוא צבי, לפי הגמרא שדיברנו, האמא צבייה והאבא תאיש, אבל אנחנו בסוף אמרנו שהאבא הוא צבי, בכל שזה לזרע, לא חשוב לזרע, או שהוא אפילו מין לפני עצמו, ואין שואלת לנו צבי אונטוי, למה? מכיוון שצריכים, אולי הוא לא חייב בכיסוי אדם, ולכן אסור לחלל יום כבלה, לעשות קומו, מוקצה, וכולי וכולי. שחטוי, ואם כן הלכנו לשחט את הכל, אין בחס מזדומו, לא עושים כיסוי אדם. כי המצווה של כיסוי אדם לא דוחה את האיסור של כיסוי אדם ביום. אומרת הגמרא בקדושים כמה לא, למה לא עושים כיסוי אדם בבית המקדש לקורבנות? הנה משהו לרב זעיר. אולי זה רב זעיר, ואני רב זעיר, השואל רצון שיטה מאיפה למטה. אז זו גמרא ממש מעניינת, וקלה. מאיפה שמים את האפר? גם למטה, שכבה אחת למטה, ושכבה אחת למעלה, והאדם הוא באמצע. עכשיו זה בלתי אפשרי בבית המקדש, למה? שנאמר בשם אז דומוי בכיסו באופר לנאמר לא כתוב עין פירש, כתוב באופר מבט. ולמה שהשואל רצון שיטה בתוך האפר, שיטה לא אופר למטה, לא אופר למעלה. ואוכל לא יהיה אפשר, בבית המקדש במזבח אי אפשר לשים אפר, למה? איך היא נהנת? מה תעשה? לא הייתי ולבט אם תשים אפר על המזבח, הרי אתה זורק את הדם של הציפור, של החפש, שלא יהיה אתה שם, יצוא דם, זריק את הדם, אתה שם את זה על המזבח.
אתה צריך שכבה למטה. אתה צריך חול על המזבח, עכשיו איך תעשה את זה? אתה לא יכול. לא יסיבי לבד, תעשה את זה חלק מהמזבח, תחום לא יסיבי הבניין, אז אתה מוסיף על הגודל של הביס המקדוש, על המזבח. כתוב בתורה, צריך להוסיף מזבח ככה וככה, אתה לא יכול להוסיף. תוסיף, הכל בקסה מיד השם אליי יסקי. זה בדיוק, זה מידה מדויקת, אתה לא יכול להוסיף שכבה של חול. עוד דף, עוד יזומה, אי אפשר לשים חול ולבטל את זה למזבח, כי אז אתה מוסיף למידה של המזבח, אסור. אז מה תעשה? לא תבטל, זה גם בעיה, לא לבטל גם בחציצה. הרי אתה צריך לשים את הדם על המזבח, אתה צריך לעשות זריקת הדם על המזבח, ויהיה חציצה, אם אתה לא מבטל את זה, אז יהיה חציצה. אומר הגמרא לי, זה למטה לא יהיה אפשר, למה לא יהיה אפשר? אתה צודק, שכבה אחת, השכבה הראשונה למטה אתה לא יכול לעשות. אבל לפחות, תעשה את השכבה למעלה, נהיה בפיסו. ג'וניסון בן יוסף אומר, שוחד חי ואחת שוחד בהמה. הרי יש לנו מקרה שמחת שוחד חיה. שאתה חייב בכיסא. אחר כך אתה שוחט בהמה שאתה פצוע בכיסא. עוד מלחסוס. מה הכוונה עוד מלחסוס? לא שחיימת את המצווה, לא חיימת את המצווה. אבל אתה לא יכול לעשות כיסא דבר עכשיו. למה? כי אין מה לחסות. שמת שכבה למעלה, שמת פלסטיק. יש שכבה למטה של דם חיה, ועל זה שמת דם של בהמה. זהו, נגמר. אתה לא יכול לעשות כלום. בהמה ואף חיה, אם שחטת בהמה ואז שחטת את החיה, חי וחסוס. אבל לא שמת שכבה למטה. השכבה למטה זה של בהמה, איפה השכבה? אז אפילו שאין שכבה למטה, אתה מחויב לחסות אותה למעלה. תעשה אחד את השתיים. אומרת הגמרא מהיסודות הכי מפורסמים בכל הש"ס. כל הרוי בפילה, אין בפילה מהפרץ. ובזה הוא לא אומר את כל הרוי בפילה, אין בפילה מהפרץ. בכל שאין הרוי בפילה, בפילה מהפרץ. אפשר לעשות מלכו עד 60 ישראלים. ו-61 אי אפשר. למה? כי אי אפשר לגבול את זה. אי אפשר לשים את כל השלם בכל ביחד לחלקה. אבל השאלה היא, אני לא צריך לגלול, אם לא גללת, אז יצאתי ידי חובה. התירוץ, אם אתה יכול, אתה לא צריך, אבל אם אתה לא יכול, אז זה באמת מונע שזה בעיה. אז גם כאן, אם אתה לא יכול לעשות את השכבה למטה כי אתה על המזבח, אז אל תתחיל בכלל, אל תעשה כזה דבר. אם אתה יכול, אז אתה לא צריך לעשות את השכבה למטה, רק אתה למעלה זה גם כן. עכשיו הגמרא ולא גירה ולחסות.
שהוא יעשה את הזריקת הדם על המזבח, אבל תגרד את זה ותעשה את הכיסוי הדם במקום אחר. יש לנו מקור כזה דבר, דם אני בשער הסכין, יש לך דם על הסכין, חי וחסוס. איך אתה מחסה? היינו בגבול ומחסה להם. אתה שם שכבה אחת של חול על הרצפה, ומגרד את כל הדם שיש על הסכין, שם את זה על ה... האם כבר לא עושים את זה, צורפים על דברים אחרים, עושים כיסוי דם, אבל לא על הדם של הסכין. אבל אתה לא יכול לשים חול על הסכין בעצמו, ואז לשחוט, זה לא שחיטה טובה. אז אתה מגרד את הדם ושם את זה. אחרינו, ניגוד ומחסה להם. תזרוק על המזבח, תגרד את זה, תשים שכבה של חול על הרצפה, תשים את הדם על השכבה הזאת, ותשים עכשיו עוד שכבה, תעשה סנדוויץ' ככה. אופנעמי ניגוד ומחסה להם, כאילו יש מזבח, אופנעמי, אומרת הגמור את הצודק. אני מסכים איתך. אפשר לעשות את הפטנט הזה בכפות של רגילים. אתה יכול להסביר בכפות של זה בבית, כמה רגיל אפשר, אבל מישהו מותר באומה, בתחזוקה של הביס המקדוש, ואתה הלכת ושחטת על זה, עכשיו זה אסור בהנאה. אז אי אפשר לעשות כיסוי דם על משהו שאסור בהנאה, כתוב בפסוק יהיה אוכל, שצריך להיות ראוי לאכילה. עכשיו את הגמור דחתידה למדע ולפרקים ולחיסוי. אז מה הבעיה? אז תוציא את זה, תראה את זה, עם כסף. אבל את הגמור אי אפשר, למה? בגלל המודל הארוכת. אחרי שהבינה מתה, אי אפשר להעריך את זה, צריך להעמיד את זה, הוא צריך לעמוד ולהגיד כמה זה שווה. ואחרי שהבינה מתה, אי אפשר לעשות המודל הארוך, אז הבויסאי, שלכם את זה, טוב ונעים, ומלא אתכם לפני תשבון, שזה יהיה הגאולה שלנו, ונתנהל בארץ ישראל, בבייס המקדוש במהרה. אנחנו עוזרים להפקות א' עובד סגלמת בשלוש שורות במילה. אנחנו עוזרים בסוגיה של איסוי ואסגלם. האיסור לשחוט את האמא ואת הבן ואותו יום. וראינו לפי רב שמעון מי ששוחט נתפס או בוא נתחיל כך לפי רב שמעון אם השחיטה לא מועילה לאכול אז זה לא נחשב שחיטה. וראינו שיכול להיות שכל זה לא נחשב, ולכן שוחט במה ורוצים שזה קריפה, זה היה שחיטה שלא היו מילה לאכול, ולכן אין אוי זה מסגולה. מה שבוא נעשה עכשיו זה לשתי דברים ברשימה במשנה, שזה
אור אדומה ועגלה מיוחדת. ואת שתי הדברים הגמרא תגיד לנו שהיא טעות, זה לא היה צריך להיות במשנה מאוד מאוד נדיר, אבל ככה זה מספר סגמר. הגמרא יותר פסחס. במשנה כתוב שאם יש אור אדומה, דעתי שחודת זה אור אדומה בטבעת שלה באותו יום, אתה לא יודע על עצמי זבנוי, למה? אי אפשר לאכול את אור אדומה. אבל למה אי אפשר לאכול את אור אדומה? אותם ירוצים אלוהים מהפרמית. כמה תקימה ספקים, עוד את בעצם יש לעשות כל שם. אור אדומה מטמא משאבות כאילו שהיא אוכל, ולכן אם יהיה פה משאבות שבועה נותן לנוגע בעלויות, ואם באופן אחר זה נהיה שלי. הייתי בעצם לש"ס הקוישו, היה דקה שיכלת לאכול את זה. מתי? לא יוצאים ולא. כל הדיסוס אגב הוא נראה. זו הנרחה של כל הדיסוס. ואם הפרה אדומה נמצאת על כל העצים, היו עושים וואו. בעצם זה לא איזה שאתה מדבר אפילו, בואו רציני. שומעים את הפרה אדומה על כמה עצים שיוצאים, וכל העץ של העצים זה אבן של פרה אדומה. אם מצאת את הפרה אדומה אחרת, אתה יכול לבדוק אותה, אתה יכול להחליף את הפרה אדומה הזאת שיושבת על העצים לפרה אחרת, ואז שמכניס כאן, אני לא לכם טוב, זה לא יותר שקצת שאלה שהיא מאוד מאוד חשוב. טוב רש"י אומר ככה, אם מצא לא אפילו אדם המרח אפילו נשאר פה תאכל סער מהרפס שלט פיקסים שיש פה לא אפילו שחקיקה לא שחקיקה גרמית אבל ההורים יודעים דעות כפדיון אז ניסה לך רש"י אומר לנו תגידו שלא פדיון אז אפילו שפדיון דבר שני אומר רש"י נגרמת שעת יוכל להכילו איתה שלא נאמין מקבל ספירי, לא מקבל ספירי, יהיו במטעמות הרי ידוע שספר הספירי מתקנה את כל מי שנוגע בה אז מה אתה אומר לי שפר הספירי יכולה לקבל כתוב? אומר רש"י ואומר שתתפאר לבטל כפי צפוצת ממה שיהיה יותר אז זה לא יכול לתמונה ולהסביר אומר רש"י מדובר שיש לך בוא נגיד חצי כביצה של פרה אדומה וחצי כביצה של בצק והבצק מסביב לבשר אם הוא נחשב בשר אז הוא יכול להצטרף ביחד עם הבצק וכזייס וגבי זה ומקמות ואם היא לא נחשבת אוכל
אז זה לא מצטרף יחד עם הבצק. מה שאומר בעצם שזה סיפור מעניין של פחות מ-90 שמצטרף עם עוד בצק לשיעור. טוב, תראי זה גדול. אז אפשר לבדוק את הפרה, ואפשר לאכול את זה. אז למה אתה אומר לי שזה לא ראוי להכין? אני רשאי ברב, רבי יוחנן, שם שרבי יוחנן, אורס, חטוס, אינו משמע. טוב, לא צבועות במשנה. עכשיו אנחנו אומרים, לדבר השני ברשימה. לב לעמותו, נמצא לו, אנחנו יודעים מי הרב הזה, הוא נותן שתי הרבות, נגדים בעיר הכי קרובה, בעיר שהיא כל קרובה, להביא בגלה, ועושים לה את הראש, ומכיוון שהיא לא ראוי לאכילה, אם שחטת אותה, אתה לא יודע על האיסור שלא יישא בזבלוי, העגל העוף והבת שלו. הבן שלה. שואל, אני אומר, בעגל העוף והעגל שעוד מלמעלה בדף. בידי, זה מדע לעגל העוף ולמה שחיטה רואי, למה את זה? יש שחיטה רואי, אבל לא. בצער, זה הייתה שמיטה את העגל. אם נצאו את הרוצח לפני שערכת לה את הרוח, זה יצא וזיר באיזה. שחררים אותה. למה? מכיוון שהיא עדיין ראויה באכילה, זאת אומרת, היא עדיין לא נעשה בזה איסור. אנחנו לא יודעים, רוצה להיות את הרוצח, אז היא לא אסורה בעמוד. אבל שזה לא בשביל שרבי ינאי. בגלל הוא צעד למישהו. אז כאן נשים לב ששלוש השעונות בשם שרבי ינאי. שבגלל הוא צעד זה באמת יכול לגמרי. משתנה בקריאות שכן ראויה להכיר. ועכשיו נביא ראיה שרבי ינאי לא אמר את זה. אז נגיד, זה לא רבי ינאי, זה לשתוש בעצמו אמר שזה לא. לא, רבי ינאי אופי. אני באמת אמרתי זה עלה, ושמע שזה לא חלק מהמשנה, אבל גבול שמעתי בו, יש איזה גבול בעגל העוף. כשמגיע איזה מצב בעגל העוף, זה כבר אי אפשר להחזיר אותו. לעגל. ולא שחברה אלוהים היהודה סלילה חלק. מתי נהיית אסורה? שמורידים אותה לנע. בלי לערוך לה את הראש, רק מורידים אותה לנחת. ואם זה נכון שעגל העוף זה לא משנה, זאת אומרת שאפשר להחזיר אותה לנע. עוד דבר שרוצים, אם לא שחטו, אם לא בראש, מי זה שם? בכלל קודם ירידו, כאן לא אחר ירידו. יש כאן אחרים בין
ברגע שירדה לנחל הזה היא אסורה, ולפני הירידה היא נדמת. אמרתי, ברגע רב העמי, עלה לפני שתי משפטים, לא, זה לא רבי עמי, זה בסוף בעצמו שאמר, אין לו עלים כבר לא משהו. ולכן רבי עמי לא מסכים לזה, עכשיו שבעצמו אמר את זה. גם היום יש כאלה דברים, אם אתה הופך מישהו רחוב עם פלסטיק חוקי זה נחל איסוף. בין הירדה נהיית אסורה, נוציא את הרוצח, זה עדיין לא אסורה, זה הרעיפה שעושה לו. ציפון נמצאים באינגסוניס. טוב, אחד מהדברים שהמצרים צריך לעשות, כל הדם על הפה, השמן על הפה, ועל האוזן, ועל זה, גם צריך להביא שתי ציפורים. ציפורים גדולות. אחד שפטים באדם נכנס לתוך המים מהמעיין, את השני, כשהוא חי, קושרים אותו לאזור שנפרס, וטובלים אותו בתוך הדם, ואם הציפור זה משהו משונה, משפיצים על המצרים ככה, משפיצים את הדם, ומשחררים אותו בשדה. אז הם לוקחים אותו כל הסדה, כל הגוף. צרופות, יד, רגל, חזות. שמן, זה הסיפור ארוך מאוד. איתמה. הם נמצאים לנושא לסובי, הם מסביב. הוא אומר שהשקיטה, השלב של שקיטה, אז זה נמצא. זה עשה. ולפשים ולא משאלה, משעה סליפית או שכונים. זאת אומרת, שעוד מתחלים
מן הסרט, ואני נתן לי רשום לה. כלומר, כיכר לעגלה ערופה. כולם מכירים, כיכר מסתובב, נכון? גם לשאול כיכר לעגלה ערופה. כמו שעגלה ערופה נאסרת בחיים, כשהיא עובדת במונח הליטן, לא בעריפת הראש, אז גם כיכר בציפור של מצעור, נאסרת שסניקית. מה שמסביר למה במצעור בציפורים הם נאסרים כשיפונים, ובעגלה ערופה היא לא נאסרת כשיפונים, היא נאסרת שמגיבים לנחת. ברש, אין רק שלב בציפורים, יש רק שלבים בציפורים. יש שלב של קניין ושלב של שחיטה וכו'. בעגלה ערופה יש עוד שלב באמצע, יש לקנות, להביא לנחל איתן ולערוף. אז לכן, אבל זה הנקודה היא שזה לחי, שהם מסרים לחי. היה לפי הרעה בעולם הגוף, עגלה ערופה, אין לנו שום. אז זהו, אז זה בדיוק, חשבנו שזה רבלנו, אמרנו לא, זה משתוק פשוט. אז אנחנו אומרים, לא, זה רבלנו, זה אומר גם משתוק. שניים שלא כמו רבלנו. יש לנו בעיה, רוצים לעשות סטייקים בלילה, והם שואלים אותנו, אחד קנה קדימה, אחד קנה קדימה. בי יכול לשתות, ומי ספופות. אז המשטר מאוד ברור, מי שקנה ראשון, יש לי פסקות לשתות. שתיים, זה לא כפה רבנה, אבל ראשון, ואם השני משום מה קפץ ושפץ, זאת אומרת, שהראשון יוצא לשחק באותו יום, הוא יודע, אבל אני עושה, מי יבין אותי? זה לא איסור לחדשן, זה כולה לא זה לא איסור באורייסר שחק, עם אתה השני שקנית, אבל זה בגלל אבל זה אחרי שנפסד שתצטרך לחכות. בואו נתקדם לשני. הרי זה נספר. אם הראשון לא הכריז שהוא רוצה לשחק, השני עלה. אז הוא זריז. הוא נספר. למה? זוהי זה לא עד ישראל. הוא שכח קודם, זה לא עבר ראשון. השני. ואם עבר ראשון, השני שכח קודם. ונספר דקו אחד. יוצא מגובה, ישר מיוחד. כל הכל, שבע קורא באמצע שני בולות. דעת. מעניין מאוד. עכשיו. כל מיני יחידות כאלה. הוא שחק. את האימא, ואחר כך הוא שחק שתי הבנים שלה.
שהוא מקבל. כמה לאו הוא מעובד. סוידיק שמואלים, המשנה אומרת בפרק 2. או לא חייבים על הראשון, חייבים על הבן, זה כאן היה שני בנים. זה כאן שני. שחט שני בניה, דווקא שחט בניה. מה קורה אם הוא שחט את שני הבנים? שמה אין לי מסוף, לא לשחט שני בנים. האיסור הוא ששוחטים את האימא. רק 40. שחט זה ביטו, הוא שחט 3 דורות. הוא שחט סבתא. אחר כך הוא שחט את הבת. שם הוא עובר על איסור וסבינו. הבת זה הבת של הסבתא. אחר כך הוא שחט את הדור השלישי. את הנקודה, הבת של הבת. שם הוא עובר עוד איסור. בוא נראה נשארים. לא. לא פשוט. זה לא נשארים. שמותו והספסתי את זה. אם הוא שחט את הסבתא, עשינו זה. זה בכל זאת לא. את הסבתא הוא שחט ראשון. את הנכדה הוא שחט שני. אז כאן הוא לא עבר. אין איסור וסבינו. אבל אחר כך הוא זוכרת את האמצעית. זאת אומרת, האימא של הבס ביטו, ואת הבת של הסבתא. זאת האמצעית, היא המקשרת בין שניהם. השחיטה השלישית מקשרת בין 1 ו-3, בין 3 ו-2. בין האמא לבת ובין הבת לבת בת. אז מה כאן? אז דרגה אומר, סייג זה הרבה, רק שכובה מקבל מה כזה. סייג משום רגולו עושה לשמוע לבלה, הוא מקבל שמצחיק והגמרת הדיון, האם זה מכיוון שסוף וסובר, תמיד בכל השעה, בכל הכל. כשבן אדם עובר השעה. אם עושים ומאכל שתי חלופות של הורינו, הוא חייב. שדווקא כאן במקרה הזה, כיוון שזה גופים מחולקים, זה חיות, אתם חיים, וזה גופים מחולקים, והגוף מחולק, אתה חייב. כל אחד ואחד. אז כל דבר הגמרא מתחילה. מה יש בזבולון או אחמון ובואי, אם שופטים, שתי דברים. אמא אולי לא יתחייבים, כי הסדרה אומרת, בואי נסכים את האמונה. תדבר עם הספרדים, אבל תדבר אחר כך אמא, אולי לא. אבל זה גמרא צריך לדעת את זה והאבנים. זה אני איזה זבולון, אני לא איזה זבולון, איזה זבולון. אם שופטים את הבן ואחר כך תראי מה אתה יודע שאתה חייב, רגע, אני חושב שאתה תראו רגע שניים.
נושאים כתוב זה 2, או כיצד. איך זה עובד? עכשיו הגמרא אומרת משהו מסביר את המקרה הפשוט שתאבל חיים חיים הזה לא צריך אפילו בסוף. אבל יש לו מקרה יותר מעניין. אוקיי, קצת אבל אני חושב שופטים זאת אומרת, מה זה? שופטים את הבת ראשון. זאת אומרת, המתיישבת שהיה לנו קודם היא ראשונה. אחר כך שופטים את אמא שלה, אז זה מזבינו על המקום. זה החידוש כזה הסוף. והחידוש השני זה כאילו זה חידוש אחד גדול. שאחר כך שופטים את הבת שלה, אז עוברים על 2. איך אני עושה לבוא טוב? בוא נראה. שופטים את הבת, את הבת, שופטים את הראשונה. ואיך עוד השוק תסכים? שופטים את הסבתא. אז אומרים על זה. כרגע הרבה מאוד השוק תסכים. ולא שופטים את הנקודה. הרי מישהו שכח מספר 2 זה מישהו מספר 3 היה שבגמריה בפייבייז ובייז אבל צריך את זה בנושא שחטות עשו לשחוט את האמא ואת הבת על חלומות אין שם שחט, שחטו לנו בלצננו, להגיד לנו שחיה על מספר 2 ו3, וזה שחטו. אז באלה, זה יכול להוסיף לה, אבל אני חייבים, איזה קשה. זה גם כאילו מאוד גדול. הייתי חושב שרק מודם, שחט את האמא ואת הבן, איך היה, זה זה היה המקרה ששחטו זהו כן ששחטו את האמא ואת הבת פתאום זה שאני רק רוצה שאני לא אעשה את הדברים שופטו בספסטיטו הנה, בספטה קודם את הספטו כן, שופטו בספטה קודם ואחר כך את הנרדה ואחר כך את האמא באמצע והאמא מקשרת בין הספטה בעצמה ובין עצמה לבספיטו זה אומר שחייבים 2 80 רבי יוסי נתן בסוף אז בוא נביא את זה הסברתי את זה ממש בוא נראה את זה עכשיו עשו פה סוף השני זה שחי לבאים הוא סיבר בכל התורה
כשמוצאים שתי איסורים חייבים שתי מלכות. אז אחד על שתי זיתים של חילר בהלם אחד בידיעה חיים זהו חייב בשביל בעלנו באמת לא צריך את החידוש איסור גזרה באיזה זה חידוש בכל התורה, זאת אומרת אפילו בביטוי לא מבחינתי. ואז ממש לא נדבר. למה הוא משמיע לנו את החידוש שלנו? אני יודע, הייתי נעבור לחור שסופר סוגר כאן שחיים שתיים זה פשוט, זה תורה שלו שחיים שתיים ודאי אבל קהל החידושים של רבנו שלא חייבים בעל אבל אפילו שתי קרות שונים עבר על הכיסור שלי של הסבתא הוא עבר על הכיסורים של הנקדה ובזה חכם אומרים שלא חייבים שתי קרות בהם העידון של החיים הרב של הרבים סופר בסוף זה משהו שזה כאלה בעלי מהחרדים חייב אליו אולי זה כל התורה הוא אומר שלא חייבים על שתיים רק אחד לא חייבים אותה היינו רואים לא כאן זה לא יצא מן השלב זה דברים חיים, חיות אז בזה יש פתאום חילקים ואז לכן הוא מחייב שם לא, זה הסברה הראשונה שאתה אומר אין, בסדר, אין זה כאלה, אלה מלאכות היי, שחק טוב, באמת סובר שאם את בכל התורה, ובכל שתי כזיסים בידיעה אחת, הכל כזיס אתה חייב אז כן, פספסתי, זה מאמין ישנה שמי ששנה את הראשון הוא זה שפר לשפוט ראשון זה לשפוט 90 בעוד כאילו אבא ספינו
זה לא סתם זה מהקופסה. תעשית אביות. נכון. איך אנחנו יודעים שסוף סובר? וכל התורה מדברים בנושא שתי איסור זה הלם אחר. דברים שתי איסור ונסנן, אז זוהרי הכליים יש איסור מלאטר ולזור חוצנים בזרע של הזרעים של הענבים ביחד עם זה אין של חיטה מביא רב השיטות דברים אחרים גם אז הזוהרי הכליים לא יקרה כליים אז הגמור מזיר מה לא יקרה לא יקרה הכוונה שאתה עשית מעשה אחד אתה מקבל מלכוס אחד פשיטה זה רק כליים הכוונה שעושה פעמיים אלה פשוט שני מלכוס הכוונה שאתה מקבל פעמיים מלכוס ומה הסכינו? למה אתה מקבל פעמיים? הנה הוא גזח אז הוא שעשוי יש לי שבאים לנו עד 10 עד 10 זה קנינו, זה כבר למדנו לא זה שסילה ציפון יפה לא זה שסילה עם כל היו יבינת נזים שאתה יאיר לחצת עד הסוף כמו שתורה מזגים הוא חייב לא הייתה לו הוא לא היה תשתגו שויסר מנזים אותו פעמיים אל תשתה חייב הגדולה חזרה אז חייב הכל החלק אז כבר לא באים אבל תשתגו בבזעה חצי בעשרה לא הכוונה היא חייב על הכליים עושה את זה במכה דילג לאחת ובלפים בזה מה נתנה מרבונו דפים יעלה בסופוס אם זה רבונו שאומרים המישהו שלנו בגונסה סגורו ישיבה של גלים מלכס אחד זה לא יכול להיות שכן הם אומרים שתיים אז עם העוס ומפלוקים דורש וסגורות הם עוד שונים אז שאימה הם עושים לגבי לא עצום בספרים לא עוזרים שסור בסובר שמשתה ויספסי שתי כליים חייבים שתי חפוי שתי זה הישראלים מאוד מאוד אוהבים את הסיפורים מהסוג הזה
זה בסוף כפנוזי, הוא היה כמו... טוב, לא גם עושים מה. זה לא משנה. 2,700 מלכס. אמרנו שזה סוג סובל שבשתי סוגים לכל חילם, אפילו שזה לא גופים מחולקים. חייבים פעמיים. אבל אני אומר, לא אלוהים רבונם. זה יכול לדעת לפי רבונם. שבו איסי בזבנוי לא חייבים שם. ובכליים, ובוסה הגגה הגדולה שלנו, לא ילכו מאמין, לא חייבים שם. למה בכליים? למה כתוב כליים? שתי סוגים כליים, ולהפוך מרבי יוישו, לא אומר רבי יוישו, עד שיזר. חיתו וסוירו וחרצן במאפוילס יחד. לפי רבי יוישו חייבים את השלוש זרעונים האלה. חרצן שרואים בצד ימין, וחיטה בצד באמצע, וסורם בצד שמאל. אם אתה זורע את זה ככה, רק ככה אתה חייב על ידי חיסון של כליים. אז באים חכמים, כמה שלא תזור החיטו בחר, זור. ביד ימין אתה זורע את החיטה בה. ביד שמאל אתה זורע את הסורה בחרצה. נעמי לחי, זה מה שהוא אומר. כליים עם כליים. פושמה. יש את האיסור לאכול גיד הנושר. הגיד הנושר, זה ביורר. אוכל מזה כזית, זה כזית. זה אוכל מצד ימין כזית ומצד שמאל כזית. סובל שמואל מקבל שם. למה? כי לפי התנתנו גם בצד ימין וגם בצד שמאל יש איסור לאכול. יהודה אומר אינוס. טופק אלו ארבעים. רבי אומר זה לא נכון כי לפי רבי יהודה רק אחד
אתה חייב רק על אחד, והוא לא בטוח איזה, אנחנו נראה אחר כך שזה. צד ימין, אני לא יודע, ובדיוק יסיים אל הרבה. איך ידענו? על מה מדובר? הנה זה החזה, שתי עשרות. אם מדובר שהוא חל את הצד ימין, ואחר כך את הצד שמאל, אבל היה התראה כל אחד ואחד, ואדם מדברים ידע. אז למה לא משנה? הוא אומר רק 40, אז חוסף הגיע. אז למה הוא חייב בכלל? הרי, כשבאים להזהיר אותו לא לאכול, הם לא יודעים אם הוא יאכל מצד ימין או מצד שמאל. אז ההתרעת ספר. אז חוסף אם לשמוע ספר, סעדיו היגו זה וחוזר היגו זה. אם הבן אדם מסופק מי אבא שלו, הוא לא יודע מי אבא שלו, אז אנחנו נראה לכם סרטון פה. הנה, מרק הכניס את זה, שכוח למרק. שוב, שכוח למרק. אני אומר עכשיו, הוא מפריע, שהוא יום ולילה, 2 שיעורים ביום, לכל מיני זמנים, שכוח מרק. איתו איזה, הוא לא יודע מי אבא שלו, אז הולך, זה או רובין או שימון, הוא לא יודע. אז הוא הולך ונכניס מכה לרובין, אחר כך עליו ונכניס מכה לשימון. אני אומר, כל הסרטונים שלנו היום זה לקבל את תשעו. זה הכל אהב הסחינות. מדידויס ולעשות שולים מבשר לחטוף את זה, ועוד סרטון, עוד מעט. הנה, סרטון שאחד בכי סמכות האבא שלו, לא יראה. אז זאת עכשיו ניסה לזה. הנה זה לפעמים יגידו את זה, כאילו זה לפעמים יגידו את זה. אחר כך הוא הולך כאילו את שימין שאחד מהם זה אבא שלו, אבל לא בסוף. או ישליק לשניהם מבזק, או שהוא הכניס מותה לשניהם נראה לכניס אותו נר, או ישליק לשניהם מבזק. אז הוא חייב, למה? כי כשהוא מכיר אותו מבזק, אז זה ודאי שהוא מכיר חי את האבא שלו. הוא לא יודע מבזק, אז חי את זה אחרי זה טוב. אבל כמה הוא מזגן בזה? Oh, look who the fuck it is. Yo. How you looking, Tim? Good. How you looking, Tim? Do you miss me? Yeah, absolutely. I didn't want to bother you because I knew you had it's your family, everything. Pretty good. Pretty good. Yeah, I'm here in Ontario now. How things been? Pretty sweet. I met up with my friend from Telegram that I've known for like over a year. In real life yesterday. Trying to go to the baseball game in downtown. We ended up not being able to go. $1 hot dog night and the best there, and their packages there, and there's soft and sold out. Basically, the tickets were super expensive. Opportunities to lowball scalpers. We just ended up watching the game at a bar. This It is was really sick to watching the game at a bar. This is the Blue Jays. Sick to meet them. Yep. Who are they playing? Yep. Who are they playing? Boston.
Boston That'd be a tough Red one. Sox. All right, did they win? Yeah, they did. Yeah, they did. Like 5-3. Very Like well. 5-3. Hey, your world turned out really nice. I've been talking about it with Duke, and we just think you did a good job. As Duke said, it was Thanks, Doug. better than Thanks, Doug. and I'm proud of you for seeing that project through. Yeah. No, it was. I thought initially I could, but there's a lot of, I could have done more efficient had I planned it more, but there's a lot of more. Like there's a lot of areas, like just off areas, like to paint the blanket was just tedious. Because I'd have to block off the areas around it. I was the areas around it. I was painting, so there's just a lot of painting. So there's just a lot of taping, garbage bags, and yellow food boxes, stuff. On the wall. I appreciate that you like how it turned out. I appreciate that you like how it turned out. I appreciate Do you that. feel that it would have been easier? I think it would have been easier to just use regular paint and not spray paint. Do you agree with this? I haven't really used regular paint on a or much regular paint at all. I mean, it's kind of hard for me to compare. It's kind of hard for me to compare, but spray paint is a tool that I'm comfortable with. Like it's pretty efficient. Like it's pretty efficient. Like you can spray paint a large section with spray paint way quicker than you can. I mean, you have a roller, I guess. So I guess maybe they're kind of equal. But you can get a lot of coverage with spray paint. Maybe they're kind of equal, but you can get a lot of coverage. The margin for error with spray paint is just so small. Margin for error with spray paint. Yeah, I mean, like one time, like the hardest part about spray painting, I find is just getting really bad. That's really hard. There's a high likelihood that you're gonna run into drips if you're spraying too close to the wall. Far back, and then if you go far back, wider, and like the spray is gonna be wider. Even if you're using like skinny caps that are designed to spray thin lines, it's still like hard to get thin lines. Usually the best time is when the can's like you wait until like the can like the pressure's a little lower, like empty, and then the pressure's a little lower. Even having like clogged caps sometimes helps. That's I'm really bothered by it. There's one point where I was like in my initial sketch, there were like these lines kind of like in my initial sketch, there were like lines coming out of the flower, and then I tried doing it on the wall, and I tried doing it on the wall, and I couldn't. I was trying to get the lines, like I was trying to get way too thick, and I had to basically just way too thick, and I had to basically just repaint the inside of the flower, and reach the highlight. It wasn't didn't end up being like that. It wasn't big of a deal ultimately, and I was like ultimately, and I was putting in those little lines. Didn't bother putting in those little lines. But yeah, painting it though, I did use just exterior bare paint, just like exterior bare paint. Some of it, or like some of it, like the outline of the animals, the outline of the animals with regular external paint, clouds, and some other outlines that were done with just regular paint, so it wasn't mixed with both. Very well. How has Yellow enjoyed? Also, like transferring the image onto the VR, like I used the VR headset. I was able to quickly transfer the outline. Just using spray paint, I think I'd be a lot slower and less accurate probably with a brush. But yeah, yellow is
Alex, Hello's good. Hello's good. She is adjusting you to can the ask new her. house new that house she is. that she is. Sorry, what was your question? Sorry, what was your I'm, question? you're picking up what I'm laying down. Is she adjusting well to the temporary new place? Yeah, she's Yeah, making herself at home. She is basically claiming the house as her own. There is a dog that came over with my parents' friend's dog, and we're having dinner. There's just a little French bulldog named Oliver, named Yellow. Was not too stoked about being in the house. Just growling at Oliver, despite all of just pretty like oblivious to the entire time. She did not like that, and then like a few days ago, I'm going to a wedding here, so we need to find a dog sitter. So there's this other dog named starts with an S, it's like Sophie or something. Yellow, surprisingly though, she was good with that other dog. They met outside, together. Then we introduced them to the doors, and there was no problems with that. She's making herself at home. Right now, I got rained on earlier. That's good that she's doing it. As for here, Luke still doing his thing. You're gonna ask about my 10 neighbor trick. Well, I assume she's okay. I also was under the assumption that you. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Hello? Can you hear me? I can hear me. Super chop. Okay. Well, are you outside? Your mic's really now. Okay. Am I outside yet? I think it's not chopping anymore. What were you asking? צריך לחכות 8 ימים כדי לשחוט את הבהמה. ביום השמיני אין, ויקרא אלוהי. זה ביום השמיני. לפני. למה? פה, בכלל הזה לא כתוב בתורה. אל תשחט. לפני יום השמיני כתוב. כן תשחט אחרי היום השמיני. Can you hear me? יש כאן עשה, יש כאן מצווה לשחוט אחרי היום השמיני. וזה אתה מדייק. אתה שוחט לפני, אתה עובר. זה לא לאו אמיתי, זה לא לאו שאתה יכול לקבל זה. She's doing good. She's doing good. She told me to be here for 5 in the morning. בעצם עשה, בדיוק. She stays up. She stays up. Yeah, I guess she was like me. Some point during your sleep cycle, literally staying up all night, until like 4 p.m. Like 4 p.m. So luckily, she's a total night owl. Which is cool. Normally, like I feel like the majority of middle-aged females. באותו לילה, מסתומע אחי שקיר, זה בסדר, זה לא מה פסוק, 7 ימים תהיה אצל אמא. בלילה לא, בלילה כבר זהו, אתה יכול להיות. He hasn't kept me up though as much as Andrew and Tony. So
Reverend Andrew just put a link. Mandarin is a bathrobe and Okay, it's We got him. He comes in sometimes and talks for like 8 hours straight, and that's okay. I put up with it. It's okay. And Tony and I recently started a podcast series, which I think is really, really cool. So we go through the future Wikipedia pages of the years of the future, like 2027, 2028, 2029. We spend like an hour on each year, and then there are these other websites I have that basically like our timeline of the future. And we go, I've shown you that future timelines that and I just read through it. I agree. And so I'm just reading through it. We're doing like an hour each year. So we've done 4 on those live. And then this week I was a little light on podcasts, but that's kind of on my own doing. I've been doing a lot of things. Last week I did 3. I did one on Wednesday. More than 3. I did like 3 within like 24 hours. I did one with a guy in England on Wednesday, one with a historian on Thursday, and then one with the oldest UFO podcast in the world, which I kind of think is cool. It's like 15 years old. And that's good. And then it has audio listeners much more than YouTube. He gets like tens of thousands of downloads for every episode. He does have like 30,000 subscribers, which is cool. And then I did another one with someone who has 107,000 subscribers, but they are, I don't think they're published yet. And I did like a couple others, just like here and there. And you know, this thing that I always have to do every 12 hours, no matter what, I have to research. It's like very interesting. And so today, I don't know why I was motivated today. But there's got to be a better way, because I have some of my devices that are on this. And the basic, like, I can do it with a computer. Computers are fine, but my computers are really expensive. Chromebooks are things that I really wanted to automate. And I think that I got it. So basically, I was trying to automate by like memorizing my mouse clicks, like Macro Recorder does that you've seen. And Chrome just isn't powerful enough to do that. But what it can do, Chromebook isn't powerful enough to do that. But what it can do, there are extensions that allow you to like program mouse clicks, so long as you're clicking within the extension. And I figured out, I think, some really good ways to do it. So right now, I've got normally my stream is about 12 hours long, but I am shortening them to 2 hours, and then the thing recycles and just goes, because if I'm automating it, I want it like, if sometimes they get random disconnects, just whatever it is, crashes, whatever, and if it's every 2 hours, then I don't, then it just kicks back on. And so that's been really good. In terms of my boss, I don't know if I told you the strategy. I think I did. So I tried to just email people, which worked really well until the email providers wouldn't let me email people anymore, or they just banned my accounts or whatever. So I started going to contact pages of individuals, and I collected like 130,000 contact pages, podcasts, you name it, just influencers, just a ton. And then what I do is I basically have this robot go through, actually 2 of them, and then just filter that list of 130,000 into podcasts that are like accepting guests, basically, generally. That's kind of one of the things that I
I'm looking for. So I mean, some of them don't, like their contact pages don't have a contact form, or their contact form is broken. A lot of them are broken. Joe Rogan is broken. I think he just doesn't want to take any contact information. At work. But then what I do is I didn't know it doesn't work. I've tried on like a bunch of different devices, VPN. It does it with It just says like address found. it's not. It just says like error when you try to send it. If it's working, it says like thank you or whatever. If we get back to you soon or whatever. Joe Rogan. It's like through his website. Yeah, Joe Rogan. And I like Theo Vaughn's work, Tom Segura's work, a bunch of other people's work. Adam Ray, but his does not. And I think that he either doesn't care or they just don't know. I know I work in an organization and this kind of stuff can very easily get broken and you just don't know it if nobody's looking at it and nobody tries it. And the difficult thing is the way that normally someone would communicate this information to you is through your contact page. But if your contact page is broken and you don't, take a lot of emails or anything like that, nobody's ever going to know. It's kind of like this paradoxical thing. How do you tell someone the thing is broken if the way to communicate that the thing is broken is broken? But that's okay. So I've got this bot, 2 of them, that is really smart. It basically finds anybody who has a contact page, finds anybody who has a contact form, and usually these contact forms, they make you jump through hoops. I'm sure at some point in your life, you had to fill out like a job application, a contact form. It's always the same information. First name, last name, telephone number, location, email, and then like your comments or whatever. And then you have to do a capture. And like, captures can just become ridiculously maddening if you're doing that. But I found an extension that uses AI to fill out all that information. So if I see this on I wish I had this when I was younger. I would have loved to just be able to press one button and AI fills out the form for you perfectly. But it's okay, better late than never. You press a button, AI fills out the form for you, and then if you have a CAPTCHA, there's another extension that I use that automatically fills in the CAPTCHA. So every day I get about it's really slow. Well, so it doesn't work. It doesn't work for all of them. Just generally works for the Google. So identify fire hydrant or bus. That one. But that's 95% of the ones that they use. But yeah, I'm in agreement with you. That capture one where you have to slide the thing over. So this is like a really good strategy that I have because every day I get about 200. I send out about 200 contact forms, and these all go to people's inboxes, so they don't go to the spam folder like many of the emails that I'm just sending out like randomly. These go to right to and then I'm able to schedule stuff with people. So I've been scheduling, and I've got some people to whom I have to respond. I was supposed to do a podcast yesterday, but the guy he wasn't in the United States apparently had really bad weather and his power was out, so he could not do the podcast, so we rescheduled it. So a week from now. And what else? I got some other podcasts scheduled for the next 2 months, and I'm just doing my best to kind of just schedule things out. I have had some people come into the Discord and I'm like, hey, I have to find out about me. Which is like amazing to hear from somebody because it's like, oh, you saw me on something and then you were motivated to come in here. The one in particular that comes to mind was a person
they had seen me in ממשיכים הלאה. Discord איך עוד before, בחוץ? but they never גר talked to me. בפנים. And then they were, and then I saw you on a podcast. שני קורבנות. שחט I אחת was on בחוץ, another הוא נסע podcast לחזור last week, ואז שחט אחת בחוץ, the זה one כבר on בעצם זה. Thursday, and עכשיו somebody הלכת, saw, אבל זה somebody הריגה. from Twitter Spaces saw me in there, ראית אותו. and they're a מותר לך pretty לסחוט big את השני? influencer in היום? the כן. UFO world. ושחט. I'm like, I can't believe you were on that. That זה was, זה that, במיוחד you did a טוב. really פתאום great בית job. המקדוש. And אז מה? it was like an hour-long interview. איך עוד Here's the בחוץ? thing. ואיך עוד בפנים? דרך I פעם was מרגיש taking לנו live שקורס. questions, so it becomes like an Ask Me Anything, which is fine, but you can't move through all of the information that I desire when לא, לא, לפי people חכמים זה take שונה לגמרי. questions. But I understand. That's the way the person wanted to do it. לא, הוא לא, הוא לא The one, הרג, I was לפי on חכמים. another podcast זה for שחיטה like 2.5 hours or רגילה, הוא so שחט. with אין this את ההלכה historian, לפי חכמים. and we went זה לא ראוי לאכילה. into, אין she's להם את really זה. smart. She's actually in the medical field, but she has a history podcast that אבל will be רב שמעון, published שייני כושר. זה on the פשוט. 17th. And we went into great depth into like לפי רב שמעון, this השני ancient מצוין. technology, but איך עוד בפנים? specifically איך עוד בחוץ? a more recent person. אבל אם And הוא עושה את my הראשון story בפנים, reminded me of שזה this מצוין. person. Reminded this historian of this person. The person's name is Marion Stokes. ואת השני, Marion Stokes was a שזה בעיה librarian, רצינית, wealthy woman in Philadelphia, who for 35 years or so, approximately from 1977, specifically starting really hard in 1979 until 2012, recorded television on VHS tapes and created the largest database of television in global history. And she had just like rooms of tapes, and she even had like a servant who would למה השני ולא like יססה? replace the tapes. And, you know, it just hearing what she had to do. At first, she every 6 hours had to do a new tape. When in my recording, it's like every 12 hours. But now having it automated, it should be a lot better. But then I would hear her, like, she would get really upset if they went over and like the tape was not restarted on time. In mine, if I go over, I'm still recording. If I go over 12 hours, I'm still recording. It's just not always available to the general public. I can still make that video, like elements of it public, so people can still get it. So it's not like my data is lost when it is like Marion Stokes, but just what an inspirational person. And she was like extremely private, so she did not want people to know what she was doing. She did not want people to know that she was recording, so she wasn't very well known until after her death. And she donated, or the state donated this huge collection to the Internet Archive. And so it's in Sunnyvale, which is in Northern California. They're like going through it. Uploading it all to the internet. So she like technically not have the right to capture that. Maybe capturing for your own. I think that she falls into a newsworthy category, so I think that's why they in a similar way I potentially would. If you steal enough, It becomes newsworthy. Yeah, not steal enough content. Yeah, at least on YouTube. If something becomes newsworthy, then anybody can use it, and nobody has. You can't get a copyright claim against it. So, for instance, let's say here's a big one that happens: presidential debates and presidential elections. A lot of times, people will archive that on the YouTube, and usually that's allowed because it's considered newsworthy. The algorithm could come and flag you or whatever, but these are internet. It's being allowed because her archive is the world's largest, and much of the originals that were from like the
television stations are destroyed. They either take over them or they get rid of them. Many times a company will buy up a large amount of stations and just say, all right, we're going to close down a third of them because we find them to be redundant and you guys don't have a job on them. And the people don't have time to like archive all of their tape and stuff. And a lot of times they're just taken out when they clear out the building. Thrown out. And Marion Stokes was very worried about that and that this was happening. People would say to her, well, the station is recording it or somebody else is making it, nobody else did. So we really only have one archive of it, and usually it's hers. So anyway, she's just a very inspirational person. Many of the trials and tribulations through which she has gone, I find myself doing the same. She archived between 400,000 and 800,000 hours of television. And my project, just on YouTube, I have archived about 850,000. So perhaps as much or double as much as she has. So that is it's an incredible amount. And that doesn't include everything from Instagram, Twitter Spaces. So anyway, I've been doing that. Isn't the Internet Archive host content that they don't have to raise more? Generally, they host things that are community or some type of Creative Commons. But occasionally they do get things that are uploaded there, and somebody does not want to upload it, and if they get a claim against it, they have to take it down. There are a lot of movies on there. Technically, they shouldn't be available, but they do, and the holders of that copyright either don't enforce it or they don't. They're not making enough money on it, and they want the art to be seen. So it's like I don't know what movie would be that good example, but like I don't know, The Wizard of Oz. That makes it really I don't know, some old movie that the people who hold the rights to recognize that they don't make that much money anymore, or it's going to be put into the public domain soon enough, and they have agreed that the people who hold the rights to it no longer want to enforce the copyright. But they could, if they wanted to, they could say, hey, Okay, but Internet Archive is like Internet Archive is archiving evidence. We can't work countries like server laws, countries, server laws, stuff that's the issue that does arise though is it's very expensive to host all this. They have like the world's biggest library. Arguably, people would say Wikipedia, but you can get all of Wikipedia on just a few gigs. And that would be all the languages. That's not all the video takes up so much. And video is just incredibly intense. But they're able to store it. You know, with this thing that I'm doing, this project with Tommy, it's fascinating. Like, I'm so glad we're doing it. Each year takes about an hour to do. But like we were talking about virtual reality, by 2030, I don't. It might be like 2029 or something like that. 8K virtual reality will become normal, and how that's going to revolutionize society allegedly. And by 2030, 100 terabyte hard drives will be more than one. 6G will be implemented.
European Union has mandated that all batteries sold, all אבל devices sold זה רק דקה, in the זה European פיגור. Union must have replaceable batteries. מה זה There are a פיגור? lot of really good שכהן things. שוחט I mean, באמצע yeah, שחיטה, הוא you מוכר could talk לעצמו. about like, you could talk about like, אני I mean, הולך לשים את those הבשר are, הזה על המזבח בעוד Oh, 5 Tony שנים. the dude who's the, is Tony the dude who's the אתה יודע איך הוא יכול לעשות את זה? אני No, אספר he's לך. not. Case archive/true stories. No. Every life has. I don't know if I know. את Have I even met הדם על Tony? המזבח Have בעוד 5 I שנים. even met Tony? Tony's from אני Eastern אני Europe. אוכל את השלום, את הסטייק הזה בעוד 5 ימים. זה הכל עניינים של אכילה. אכילה. זה Is he new? Is it? I did a כן, זה podcast. אכילה. I did a לשים podcast with him. את ההימור על המזבח זה אכילה. לאכול סטייק We זה did ודאי 4 אכילה. podcasts actually in like May, and הנה, then תראו את הזה. Okay, this guy. Okay, this guy. yeah, 4 למטה. Yeah. זה רוב הסוגים של אכילה. I think I know what he's you're talking been about. in here like every day זריקת הדם זה אכילה. for like a אכילה few שלמה hours של המזבח. or so. I don't want to say שפיכת השיריים, לא, אני לא יודע מה זה שפיכת pretty שיריים. regularly, and כן, שפיכת שיריים, בסדר, כן. I've been looking for someone to do this project הפטור לשים הימורים, because to זה me it's לשים like בשר על the המזבח, most זה important thing אכילה של מזבח. that. Well, I don't want to say the most important video I וכמובן could do, but like a שהבן אדם really אוכל את important video השלומים, את הטוידו, because it's like people of the future will watch it and see where we were accurate, זה ממש where אכילה we בקשה. were inaccurate, and I think it could be watched 100 years from now or 1,000 years from now, and especially if it's an hour each year, you know, it's going to be like 60 hours just to do the remainder of the 21st century or something like that. Now, the more in advance that Yeah, it's cool seeing the projections. It's cool seeing the projections. exactly, and I've seen those in like media and stuff. אז It's like ממילא, some things that were really accurate, other things they weren't, and I wanted to do our own things that were really accurate. And נראה לי שהשחיטה לא... but I didn't have anybody with me to do it, and I don't want to do it on my own streams because I can lose it. Like I just randomly lose stuff, and I want to preserve it first with someone else. And so I said to him, he's been getting some bigger and bigger guests. He got somebody who's watching the UFC, and he got somebody who works for ESPN. And just this weekend, he did like a person who's like has 100,000 subscribers. They're like a fitness influencer, and he's getting paid to do podcasts. And before, like he wasn't even on Spotify before he did it. And I motivated him and made sure he got to do podcast on Spotify. He only has like 35 episodes. He doesn't have that many yet, but still, he's starting to make money and pretty good money when he does a podcast, when he charges to do a podcast. And he and I were talking, and I said, hey, I'd really like to do this archive if you're interested. And he was all about it. And so we've done 4 of them, and I read what's on the screen, and then he scrolls, so we see the different pictures. And it's just a really massive undertaking. It's going to be, I bet it's probably by the time we're done, I could be. I told him, like, we could record 1 or 2 a week or so, or whatever our schedules entail. And if we just do that, it'll be a lot. And then the really cool thing about it is you can clip that really easily and use the that. So there'll be something on like the ocean floor being mapped by 2030. That's like a goal. And I'll read like, I don't know, 7 minutes on that topic, and we've got like cool footage that you can put over it, and then put that on Twitter and YouTube Shorts and Instagram Reels and TikTok, and that's performing pretty well. And then I also wrote all of the titles and basically gave him a prompt for all of the descriptions for the next
7 years or something. And then I've been putting out press releases about